אני לא מתכוון לחזור לליכוד, אני מתכוון להמשיך להוביל את תקווה חדשה. אני מקווה שאתם גם רואים, ורואים את זה בסקרי דעת קהל, שעל על, על רצף של זמן התמיכה בנו עולה, גם הסקרים משתפרים, אנשים רואים את העשייה שלנו, שהיא באופן משמעותי הרבה יותר חזקה מכל מפלגה אחרת בכנסת, קואליציה או אופוזיציה, לא רק שהליכוד לא, כפי שהבטיח, יושב ראש הליכוד לא הכיל את הריבונות על שטחי יהודה ושומרון, כעת הוא רוצה לפגוע בעצם בזיקות שלנו ליהודה ושומרון, וביכולת שלנו לקיים את השלטון שלנו ביהודה ושומרון. זה פשוט הדבר הכי חמור שאפשר להעלות על הדעת. ולכן אני מקווה קודם כל שתהיה התעשתות עד יום שני. מי שחושב שיהיה לו איזשהו רווח אם הוא יפיל את החוק הזה, אז לפי דעתי הוא טועה והוא לא קורא נכון את המפה. הדבר החמור ביותר שאנחנו רואים מצד האופוזיציה, מצד הליכוד, מצד מפלגת הציונות הדתית והמפלגות האחרות באופוזיציה, שהן מוכנות לשחק באש, מוכנות לפגוע בנושא שלכאורה הוא נושא חשוב מאוד על פי האידיאולוגיה שלהן, לפי השיטה של אם אני לא בשלטון שתשרף המדינה. זאת המשמעות של הצבעה נגד החוק הזה.